אנג'לס, מה קורה, איך אתם, איך החיים, מה נשמע? אני קצת מקוררת, שומעים את זה. אני לא מרגישה טוב, מי יודע מה, אבל זה לא יעצור בעדי לעשות סרטון. אחרי מלא זמן שהיא לא עשתה. אמת. זאת שלי אחותי החדשה, וזאת אינס האחות הישנה, שהיא כבר ממש זקנה. וברקע האחים שיקרים, והיום אנחנו הולכות לעשות את אתגר הפחיות... השימורים. הולך לעצמה. באמת שלא יודעת איך קוראים לזה עד עכשיו. תשבי לי באלוהים. אז מה שבעצם יהיה באתגר, אנחנו נוציא מכאן מספרים, מה שיצא אנחנו נצטרך לאכול, 5 כפות. מקריאה אלה שיש פה דגים, אז דג אחד שלם. יש לנו כוס מים, יש לנו שקיות, הכל כדי שנשרוד את המהלך ואת האתגר הזה. אז אתם מוכנות? לא. אבל אנחנו נשתדל. שאלה, את רוצה לדבר? כי לא דיבר. שיהיה לכולם בהצלחה, כי אני עומדת להקי. בהצלחה שלי, היא הולכת להקי. מרגש. מתחילים! We go! מעליק. 9. 9. לא, זה 9. זה 9. בואי. מספרים אנחנו יודעות לקרוא. אם אני נשברת איתי פה, רוצה לשם? רוצה לשם? אפונה וגזר. אפונה, עם המים את שכאילו... איך לא? אנחנו לא מנקות לך את המים. ישבו במקרר. אחד. יחד עם בטאג'ה. שתיים, תני לנו. איפה האפונה? שלוש, תערבבי שלי, תערבבי. בואה עלייך, האפונה זה לא חיים. אם ערבבת יוצא לגר הגזר. יאללה, יעבדו עלינו בחנות. ארבע, ואחד. הנה האפונה קטנטנה. חמש. איך היה? הגזר היה תמיד את האימא, האפונה רק אחת. אני. שש. אוי, היה לגוס. אמא גוסטה. הפלסטיק שלי. איך. אני הופך לתוך המים. יצא לה פירות כאלה בתוך מים. נראה לי זה לא הולך להיות משהו. טעים. לא טעים? אם יש בזה תותים אני אוהבת אותה. שתיים. אבא מת על זה. איך ימין? אחרי זה. שעה. לא שווה ארבע. לא שווה ארבע. חה. נכסה. אין לזה תריח. משש. איך היה אנג'ל? לא משהו. איך שרח לא טוב. 15. אוי, מה יצא לך? מעניין. לא, באמת זה מעניין. איזה טילרים. יש! יצא לי מהחשבון חמוד. עשר. איך? אני נפתן. אנחנו תמיד עם בבולה כשהיינו קטנות. צרדינים ותפוחי אדמה. וואי, כי יצא טעים, זוכרת את התפוחי אדמה. אני לא מצליחה להוציא אותו. מה יש פה זבוב שמתעופף לנו כאילו חבר? אולי אני אקח אגביס. לא. אולי זה מקרל, יכול להיות. אז אני לוקחת 5 חתיכות. איך זה? לא נורא יותר מדי. איזה הפתעה! סיימתה! 13. זה... כאן. בערך אותו דבר. נחזקת. מה, אבל אני אחלק מהעצם. אין בזה עצם. יש. אחד. חמשי. כמה זה יכול? אין לנו את כל היום. שימי, עם השקית שימי שם. 11. מה לי פטריות את יודעת? פטריות! אני אשפוז זבוב שממש רוצה את חבר שלנו, אני לא מוכנה. תביא איתו? תגידי לו לא באינסטגרם.
אותם. ארבע. מה זה? לא יודע. היי, למה את פותחת ככה? איך זה נראה? יאללה שלי, יאללה שלי. לא, זה לא היה ביס. עוד שלוש. אחת. האם? שתיים. האם? ו... אפילו שאני לא זוכרת מי אחלה. שבע. לא כדאי לספור. זיתים! מה זיתים גדול? זה פול. אז זה חומוס! חומוס! פולה. הוא עושה לאט היא אוכלת, איזה אדישה. זה בחר ונשתי, זה עצבני. וואי, הזוב מעצבן אותי. זהו, סיימתי. נלחץ. איך נגעתי בו? חמש. עדיף שאותי. תקשיבו, הדברים שעוצים לי הכי סבבה. אוי! איך! זה מבודקר! איכסה! לא, אני רוצה את הקטן! איכסה, זה נראה דבר הכי טעים בעולם. זה נראה כמו הגבינה הצהובה של עמק, של מיניונים. לא מה אני חושבת. את דוחה. טוב, הנה, אז תאכלי אחד וזהו. ואז תמותי לנו. בדיון שנתי שלי, הייתי חיה על זה. ולא אני הבאתי, כן? לקחתי מאחרים. 14, מה זה? תירס! רגע, רגע, תלכי קצת. אחת, שתיים. 200 פול. איך משה... לא משנה. חר. איך סטיין. עוד פעם דגים. נתקעת. You make your fall in love. זה אוכל? זה אוכל. אבא מת על זה. זה השמדה. יש לך לא שפורך מסריע. יש לה להקיע. A few moments later. A few inches later. Achoo! Achoo! 12. She's so serious. What a horrible. Una. Tiras! This is the team. Shalosh. תראו אחרון. זה כולה תמונה. כמו אחרון של הדגים. זה לי יוצא דגים. גם. לי לא יוצא דג אחד. גם. לי לא יוצא דגים. כאילו לא יוצא לי דג אחד. תמונה זה טעים. לא כמו הפירס. אני מתה על טוסט עם טונה. יואו, את אומרת? טוסט עם טונה וקטשופ. לא, בלי קטשופ. אני ואנה היינו עושות את זה מלא. אוי, אני לא יודעת מה זה, אבל נראה לי... אינס, מה? השולחן שלי. בואו, זה פומלה. אגס לי. תוכל את הכל, זה נראה כמו מיש מיש ענק. מיש מיש ענק. תביא לי, מיש איזה חטיפה. תביא לי נייר ספק. מיש לשון. שאני עדיין אוכלת את הפירס. שלי בכל הצרטון הזה אמרה איי וצחקה. תירס! נשאר לי שמונה. כמו שוי. תתן לי. זה עושה מלא פליצות, מלא. מלא, כאילו הנה סתם תראה אותה להיום. סיימו לי לוס. מה עם זבובנו היקר? על כך שאתה מעריך את החיים
וסליחה שנפל לי הכובע. אני מצטערת שנפל בחלקי להרוג אותך. וסליחה. זהו, סיימנו את הסרטון. תודה רבה שצפיתם, יש לי לעשות לייק ותגובה וכמובן להירשם לערוץ, אל תשכחו לעקוב אחרי באינסטגרם, במיוזיקלי, בסנאפצ'אט, אתם יכולים לעקוב אחרי גם כזה עם משקפת וכזה תהיו בלשים כזה. ביי!